אמרת לי מה חשוב לך בקבלן, ואני עכשיו אגיד לך, ארד, it's so funny that you said that, because those are exactly the reasons why I decided to become a contractor. Let me tell you a story. ואז אני מתחיל את הסיפור, למה החלטתי להיות קבלן. זה הדבר שיוצר הכי הרבה קרבה בין אנשים, כשהם מתחברים לסיפור שלך. למדתי משהו שקשה ללמוד במחירות. והמשהו הזה הוא, לעשות תרפי לבן אדם, הרבה יותר קשה מאשר למכור לו מטבח. הוא צריך לפתוח פצעים אישיים, אחי. הוא צריך לדבר על הדברים הכי לא נוחים שלו, הכי כואבים שלו. בשביל שבן אדם ירגיש פתוח לפתוח את הפצעים שלו, כמה סייף הוא צריך להרגיש, אחי. אתה מבין? ואני למדתי שהדרך הטובה ביותר לפתוח אנשים שבאים אליי לתרפי, בפגישה הראשונה, עוד לפני שהם חתמו על חוזה או על זה שהם רוצים לעבוד איתי, איך אני פותח אותם? מספר להם על טראומות שלי. מספר להם סיפור אישי שלי על טראומות שלי. למה? כי אם אני פתחתי את הלב, א', סביר להניח שהוא יראה את עצמו בסיפור שלי גם כן, אבל אם אני פתחתי את הלב, הוא ירגיש נוח לפתוח את הלב גם. אני רוצה ליצור אותו. ובשביל ליצור אותו, אני חייב לשתף משהו אישי קודם. I don't believe in coincidence, but those are exactly the reason why I became a contractor. Let me tell you my story.